נניח שאנחנו, שמה שיש זה רק מה שאנחנו קולטים ורואים בחושים, ומה שאין, מה שלא רואים, הוא איננו. אוקיי? אם אתה יכול לדמיין משהו, זה ישנו או איננו? אז דמיון זה משהו אחר. אוקיי, בוא נניח שיש דור שרואים, אין, לא רואים. נניח. בדיוק. בוא נניח שאז... אז מה שאני שואל, אז איפה אני באופן מי, איפה אני מתקל בבעיה? הרי צריכה להיות בעיה בזה. חייבת להיות בעיה. אם, מה שיש פה יש רק בקבוק, אין פה אין בקבוק. נכון. אז איפה יכולה להיות, איפה הבעיה? אם אני מניח שמה שקיים זה רק מה שאני חווה בחושים שלי. איפה הבעיה? שיוצרת? שוב, זה כמו שהוא שאל קודם, למה נתתי לספק איפה הבעיה? תשובה, זה שיש פה בקבוק זה טוב או לא טוב? תשובה, זה גם טוב, רק טוב? זה רק טוב, כי אני דואג לעצמי, שמתי לי בקבוק מים. יש לי שאלה, האם, אוקיי, האם זה טוב שיש פה בקבוק? כן, כן. האם זה רק טוב שיש פה בקבוק? האם זה רק טוב, אין בזה שום בעיה שיש פה בקבוק? אין פה שום בעיה. אין פה שום בעיה. אני אתן לך דוגמה לאיזה בעיה שיש פה בקבוק. אתן לך דוגמה. אחד מהסיבות שקשה לך להבין אותי, באופן כללי, זה גם בגלל שיש פה בקבוק, אתה יודע את זה? אסביר לך למה. כי המוח שלך מרוכז בעוד אובייקטים בחדר. אם נגיד לא פשוט אובייקט בחדר, אז הרבה יותר קל להתרכז מה שאני מדבר. היית מפוקס בדיוק מה אני אומר לך. מוק קלוש מאוד מאוד. אבל לא נכון. ואם זה בעלפית גרם נכון, אז הוא... אתה רוצה שאני אביא לך עוד שלושה? אני אביא לך עוד נימוקים. לא, בסדר, לא משנה. יש נימוקים. לא, אני אגיד לך. לא משנה, תקשיב, לא משנה, אבל אני רוצה להגיד משהו. העניין הוא שכשאתה מדבר על הדברים האבסולוטיים והמוחלטים, הם צריכים לתפוס נפח יותר קטן, נפח יותר קטן מהמלל, כי אתה נותן להם משקל גדול לדברים האבסולוטיים שבפועל הם לא קיימים. בעיניך. כמו הדוגמה הזאת שאתה... אני מודע לזה אבל. בסדר, אבל לא משנה, זה צריך לתפוס נפח יותר קטן, לעומת הדברים שאנחנו... שנחשים ביום יום. אתה שאלת אותי שאלה, ואני אתן לך תשובה. אם אתה מאמין לחושים, באופן יחסי אין בעיה שיש פה בקבוק. מה הבעיה? אני מאמין לחושים, רואה בקבוק ואין בזה שום בעיה. באופן יחסי אין שום בעיה, אפילו באופן מאוד יחסי אין שום בעיה. אתה שאלת אותי, לא, לא, אני רוצה, תגיד לי מה הבעיה. מצאתי לך בעיה. אתה אמרת, תמצא לי בעיה. מצאתי לך בעיה. עכשיו אם אתה אומר, אני רוצה, יש בזה דרך כלל שיש פה בקבוק, זה עוד, יש לזה עוד חסרונות. בעצם יש תורה שיש פה עוד משהו, רגשי נחיתות, למה יש עוד דברים חוץ ממני? אני לא חשוב דבר. תתפלא, שיהיה לך מספיק זמן פנוי, גם זה יותר יוכל. כי בתת מודע, אתה רוצה תמיד לגדול. אבל אתה רוצה לגדול, ויש עוד משהו, אז אתה פחות, אתה מרגיש, וואלה, יש עוד משהו חוץ ממני. לא, אני, באופן עקרוני מה שאתה אומר נכון, זה דברים שבתת מודע שלך, שבים עמוק עמוק, אי שם בתת מודע, את אחד מהסיבות שאתה סובל זה כי ראית בקבוקר. בדרך כלל גם אם לא היית רואה בקבוק היית סובל, כי היית אומר, אני בודד. בדרך כלל, אם לא היית רואה שום דבר בחדר, גם אז היית פחות מתרכז. כי היית אומר, אולי חוטפים אותי או משהו, למה אני לא רואה שום דבר, עוד אם יש גם בקבוק, וגם הוא שומע אותי, את אומר, וואלה, אני כולה בקבוק. אני לא יכול לבד. מה שאני בעצם בא להגיד? אתה אומר שהנפרדות עצמה היא מצב שבה אני חותר להתרחבות. זה מה שאמרת. ובו זמנית גם חותר להיעלם. להיעלם? אתה תמיד חותר לשני דברים הפוכים. להיות קטן? מה שאני בעצם בא לומר, שמאחר שבאופן עקרוני תמיד יש חיסרון ויתרון בכל דבר, תלוי בעוצמה שאתה מודע לזה באותו רגע, לכן, אם בא לך לשחק משחק, אז צחק את המשחק, תגיד טוב, רע, לא טוב, לא רע, אבל אם אתה אומר, אני רוצה 100% שלמות טוטלית, אז גם כשיש בקבוק זה מציק, וגם אם אין בקבוק זה מציק, והדרך היחידה להיפטר מהחיסרון שתמיד יש, על ידי שאתה אומר, גם מי אמר שיש הבדל בין יש להם? ואז אם אתה לא יודע להבדיל בין יש להם, אתה עדיין מבדיל בין יש להם וכו' וכו' וכו', אז אתה כבר לא חווה את החיסרון של הבקבוק. אגב, הרי... כי אם אתה אומר לעצמך, רגע, יש פה בקבוק זה מפריע לי, לא נכון, אין בקבוק. רגע, למה אין בקבוק? לא נכון, יש בקבוק. זהו. אני רוצה להגיד לך שמאוד מצא חן בעיניי הרעיון של לראות את הדברים כמשחק. זה ממש נחמד מאוד. ואז באמת עושה את זה, יש איזה... אבל מאחר שזה משחק, שיחה, אז מאוד לא מצא חן בעיניי לראות את הדברים כמשחק. כי משחק זה לא מעניין, צריך שזה אמיתי. לא, לא. אני חי את החיים האמיתיים, אם זה ממחסור אין שום בעיה.
אבל הרעיון, לראות אותם כמשחק או כמו של מחלום, זאת אומרת שאם אנחנו יושבים כאן, כאילו אם אני יכול לשים את עצמי בחוץ. בצד ולהסתכל על זה. ואז כל מה שלכאורה יכול להיות רציני וחשוב, מקבל פרופורציה מאוד נעימה. אוקיי? ונחמדה, כן, כן, אם לא, אז אני מחדש לך. אני רוצה להגיד לך... אני ארשום את זה בספר הבא. בסדר. שאלה אחרת, אפשר? שאלה אחרת? לא, זה סייאר.